פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו באמת ביום הזה היינו צריכים לעשות מסיבת תודעה גדולה על הניסים הגדולים שקרו לנו בשבוע שעבר. אתם בטח שואלים על מה אתה מדבר. התרגלתם. כן, ירו עלינו מאות טילים, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ולא נפגע שום בן אדם, לא נהרג שום אדם. והתרגלנו, טבעי בעינינו. אומר לנו, כבוד הרב, תשמע, זה כיפת ברזל, זה שרביט קסמים, זה כל השמות היפים האלה. נו, וזה לא נס. פשוט אנחנו חיים בתוך מציאות שבה הקדוש ברוך הוא עושה ניסים, ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. אנחנו חיים בתוך מציאות כזאת, פשוט חיים בניסי ניסים, ניסי ניסים, שמסביבנו עומדים עלינו לחלוטין כל כך הרבה ארורים ורשעים, ממש פרא אדם, פלאי אדם, אנחנו רואים מה הם עושים לאחים שלהם. והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. אני השבת זכיתי להיות עם האחים שלנו בסדרות. ראיתי את המציאות הלא פשוטה שהם חיים בתוכה. הם ממש לא פשוט. אתה נמצא כמה קילומטרים מהגבול, ואלה ששם לא אכפת להם, לא מעניין אותם. הם רוצים, הם לא מחפשים איזה מישהו השם להרוג אותו כמו שאנחנו עושים. הם, העיקר לשפוך דמים, ילדים, גברים, נשים, טף, אשמים, לא אשמים. ביניהם כל יהודי, זה דמו בראשו. יהי רצון שחרבם תבוא בליבם וקשתם תשברנה. ולא תעשינה ידיהם תושייה. זה שבת שעברה. שבת הבאה בעזר השם, אנחנו שבת חיי שרה. שבת של האימהות הקדושות, של האבות הקדושים. שבת של מערת המכפלה. אתמול הייתי באיזה שמחה, שמעתי איזה חידוש יפה מהרב שנדורפי, אני רוצה לומר לכם אותו. פשוט, זה פשט, אבל אתה לא רואה, אתה לא שם לב. אם תסתכלו, תראו שאת קוראת לארץ ישראל אחוזה, כן? כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה. אך כתוב 25 פעמים, ספור. וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה. מה פה שנותן לבני ישראל לאחוזה? מה שאתה מבין, מה אנחנו מבינים במילה אחוזה? זה לא סתם, אתה בא, יושב על איזה אדמה, מחר שם, בדואי. אלא יש לך, או שיש אחיזה בך. בכל מקרה, אתה ויש מקומות שהתורה קוראת לארץ ישראל לא אחוזה סתם, אלא אחוזת עולם. כך כתוב בפרשת ברית מילה, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ נע לאחוזת עולם. והייתי להם אלוקים. אומר הרמב"ן וגם הרד"ק מסביר מה זה אחוזת עולם. לומר שאפילו אם עם ישראל יגלה ממנה, עוד ישובו וינחלוה. היא שלהם לעולם. וגם כשהם לא היו שם, אף אחד אחר לא יוכל להיות שם חוץ מכמה נודדים כאלה. מסתובבים, הלוך ושוב. אבל ומה שאמר והייתי להם לאלוהים, לומר שהוא בכבודו ינהיג אותם. לכן ארץ ישראל נקראת אחוזת עולם. ולכן כשיעקב מדבר עם יוסף, הוא אומר לו, אל תשאיר אותי במצרים. למה? שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. אז ארץ ישראל נקראת פעמים אחוזה, פעמים אחוזת עולם.
מי שמסתכל, ישים לב בפרשה של השבוע בחיי שרה, כשהקדוש ברוך הוא מבטיח את, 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 כשאברהם מבקש מבני חטא לקנות את המקום, אז הוא מבקש, הוא אומר להם, אני רוצה לקנות את המקום הזה לאחוזת עולם. הם אמרו, מבחר הקברנו, קבור את מתך, האיש ממנו, הוא אומר, לא, לא, לא. אני לא מחפש שתתנו לי איזשהו מקום כדי שאני אוכל לשים את הרגל שלי, כי זה היה עד עכשיו. עד עכשיו, גר ותושב אנוכי עמכם. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שהארץ יהיה לנו לאחוזת עולם. זה היינו לא מקום שאתה נבד, אלא שאתה דייר קבוע, אחוז בקרקע. אז לכן הוא אומר, אני רוצה אחוזת קבר. הוא לא אומר קבר, הוא אומר, למה אחוזה? מקום שתהיה בו אחיזה. אז אם תספרו ותראו, המקום היחידי, אני חושב, לא בדקתי, אבל בדקתי, זאת אומרת, הסתכלתי, אין מקום, חוץ ממערת המכפלה, שהתורה מזכירה 5 פעמים את הביטוי אחוזת קבר. 3 פעמים כאן בפרשה, כאשר פעמיים שאברהם מבקש, פעם אחת כתוב, ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מעת בני חטא. באמת מה שחפץ אברהם אז כך התבצע בסוף. וגם כשיעקב מצווה את יוסף לקבור אותו בארץ ישראל, אז הוא אומר שם פעמיים, הוא מזכיר את הביטוי אחוזת קבר, ויצב אותם ויאמר עליהם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל מערה, המערה אשר בשדה עפרון אחיתי, במערה אשר בשדה המכפלה, אשר הוא מתאר להם את המקום מדויק, אשר על פני ממרא, בארץ נען, אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון אחיתי, לאחוזת קבר. כן, הוא לא כותב קבר, הוא כותב אחוזת קבר, לומר שהמקום הזה הוא דבר שיש בו אחיזה. וזה המקום הראשון שבזכותו יש לנו אחיזה בארץ ישראל. ולא סתם אחיזה, אחוזה, אלא כמו שהתורה אומרת, כמו שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם ברית, בברית בין הבתרים, שזה אחוזת עולם. ושוב, תמיד אנחנו מזכירים, וצריך להזכיר את זה, זה ממש פלא פלאים, איך אנחנו חוזרים ורואים כל פעם מחדש, איך הדברים האלה מתקיימים, שהקדוש ברוך הוא ממש מקיים בנו, את זה לאחוזת עולם. בפועל ממש, אנחנו זוכים לראות איך הנה, חזרנו פה אחרי 1,000 שנים, כמו שהרמב"ן אומר, גם אם נגלה ממנה, וגם אם זה ייקח כל כך הרבה זמן, בסופו של דבר נזכה לחזור למקום הזה כמו שצריך. אני רוצה לדבר איתכם על ההלכה ששמעתי את הרב עליו השלום כמה פעמים מזהיר עליה ומעורר עליה, והתבוננתי והסתכלתי וראיתי שלא כולם עושים אותה, לא כולם מהדרים בה, לא וזה הלכה לכאורה הלכה פשוטה. מה הנושא? הנושא זה הדלקת נרות שבת לרווקים ורווקות. זה יכול להיות הרבה אפשרויות. זה יכול להיות בחורים בישיבה, בפנימיה. בין אם הם בישיבה גבוהה ובין אם הם בישיבה קטנה. או את בנות בישיבה, באולפנה או במכללה או במדרשה. האם הן חייבות להדליק נרות? חיילים. חייבים להדליק נרות שבת? סטודנטים צריכים להדליק נרות שבת? מה הדין? כל אלה. אדם נמצא בדרך. אז בדרך האדם הולך עם אשתו בדרך, אז זה כל אחד יודע שאדם בדרך מדליק נרות שבת. אבל מה הדין אם אדם נמצא לבד? קורה, מילואים. אדם המילואים מדליק נרות שבת או לא מדליק נרות שבת? רוב האדם יגיד לך, אשתי מדליקה, מה אתה רוצה? אשתי מדליקה בשבילי. אז זה לא כך פשוט הדבר הזה, מכיוון שהדלקת נרות יש לה 2 טעמים. יש טעם אחד שבו אתה אומר שצריכים להדליק, ויש טעם שני שאומר שצריך להיות דלוק. יש 2 טעמים וכל אחד בפני עצמו מחייב את הדלקת הנרות שבת. וככה נקרא לכם את לשון הרמב״ם. אומר הרמב״ם, הדלקת נר בשבת אינה רשות.
שאם ירצה מדליק, ואם רצה מדליק, ואם רצה אינו מדליק. זה לא ככה, וגם לא מצווה שאינו חייל, זה לא סוג של מצווה שהוא לא חייל לרדוף אחריה, כמו כיסוי דם, או רובי חצרות, או נטילת ידיים. אתה רוצה, אם אתה, יש מצוות, שאם אתה אוכל, אתה נוטל ידיים. אבל אם אתה לא אוכל, אין לך חובת נטילת ידיים. אבל יש דברים שהם חובה, למשל, תפילת שחרית, קריאת שמע, היא לא תלויה באם אתה אוכל, או אם אתה. נטילת ידיים תלויה באם ולא אם. אבל לעומת זאת, יש דברים שהם לא תלויים באם, כן? זה חובה, אחד אנשים ואחד נשים. זה חובה שמוטלת על גבר כמו שמוטלת על אישה. מה שתגידו, רגע, אני אפילו לא הדלקתי נרות שבת, זה כי אשתך פטרה אותך. אבל זה לא שאתה לא חייב, אתה חייב באותה מידה שהיא חייבת, אין שום הפרש. יש חובה שיהיה, אם אדם רווק, הוא חייב להדליק נרות שבת, אין שום הפרש. אחד האנשים ואחד הנשים חייבים להיות בבתיהם נר דלוק בשבת, אפילו אין לו מה יאכל, שואל על הפתחים ולוקח שמן ומדליק את הנר, שזה בכלל עונג שבת, וחייב לברך, אשר קדשם ומתתם וציוון להדליק נר של שבת. אז הנה, זה רמב״ם, וכך נגע נפסק ההלכה, אבל יש מי שאומר, רגע, רגע, חייבים להיות בבתיהם נר דלוק בשבת. מי אמר שאני חייב להדליק? אם יש נגיד אדם, שאלה כזאתי, מופיעה בטור, הטור מביא את זה, מה הדין אם אדם בבית שלו יש נרות דלוקים כבר, או שיש חשמל דלוק? האם הוא חייב להדליק נרות שבת? יש כבר חשמל דלוק, יש כבר נרות דלוקים, האם הוא חייב להדליק? אז יש סיפור בגמרא, מפורסם, כולם זוכרים אותו, על רב יוסף. הגמרא מספרת על רב יוסף שאשתו הייתה מדליקה נרות שבת, מחשכה ומדליקה. הייתה מחכה ממש לרגע האחרון. אז הוא אמר לו, למה את עושה ברגע האחרון? כמו עמוד הענן, כמו עמוד האש. אמר לה, עמוד האש ועמוד הענן היו חופפים זה לזה. מספרת הגמרא, סברה לה קדומה. אמרה, אם ככה, אני אדליק נרות שבת כבר בצהריים. אמר לה, הוא סבא, ובלבד שלא יקדים ולא יאחר. זאת אומרת, נרות שבת צריך להדליק אותם לא מוקדם מדי, לא מאוחר מדי, אלא כדי שיהיה ניכר של מכבוד שבת. זה מאוד חשוב שיהיה ניכר של מכבוד שבת, ולכן הוא אומר לה, אל תדליק את הנרות בצהריים, תדליק אותם סמוך לשבת, אבל לא ממש לפני שבת, אלא כל אחד כמקומו, בירושלים 40 דקות, בצפת 30 דקות, תל אביב 20 דקות, לא משנה זה לפני שבת, ניכר שזה לכבוד שבת, אבל יש לך מספיק זמן, כמו שהיה עמוד הענן ועמוד האש, הם חופפים אחד לשני, לא שאחד בא שני הולך, אלא יש שלב ששנינו נמצאים ביחד. מכאן, למדו התוספות, שיש לא רק מצווה שיהיה דלוק נר שבת, אלא יש מצווה שאתה תדליק נר שבת. שיהיה ניכר כבוד שבת, שיהיה ניכר עונג שבת, כי אם רק המצווה שיהיה דלוק, אז אם תדליק בצהריים זה גם בסדר, מה זה משנה? אם החשמל דלוק גם בסדר, מה זה משנה? הרי יש אור שלום, מה כל הטעם שיהיה אור, שיהיה שלום בית, שאנשים לא יקשלו, שיהיה שמחת שבת, עונג שבת, שלא יהיה בית, אז אם יש החשמל דלוק, זה מספיק. אמרו לך, לא, זה לא מספיק שהחשמל דלוק. זה לא מספיק שיש נרות דלוקים מהצהריים. יש חשיבות שיראה כבוד שבת. ואיך ייראה כבוד שבת? בזה שאתה קם בפועל ועושה מעשה ומדליק נרות שבת, האישה מדליקה נרות שבת ממש קודם כניסת שבת, וזה זה כבוד השבת. כך כתוב, כך אומר התוספות במסכת שבת, וכך הוא לומד את זה ממה שכתוב, שהדלקת נר שבת חובה. הוא מאוד אומר רבנותם, שאם היה נר דלוק
ועומד, צריך לחבותו ולחזור ולהדליקו, כמו שאמר אותו סבא לאשתו של רב יוסף, בלבד שלא יקדים ולא יאחר, זה צריך להיות ניכר, ולכן יש חובה מיוחדת על האדם להדליק נרות שבת. אז אם אדם, אישה שהיא מדליקה נרות שבת בבית, במקרה הרגיל, אז במקרה כזה היא מקיימת שתי דברים. קודם כל שיהיה נרות דלוקים, ב' היא בפועל עושה את המצווה. הבעל הוא לא חייב. למה הוא לא חייב? מכיוון שאשתו מדליקה בשבילו והבית דלוק. מה יהיה הדין בחדרים אחרים? האם בחדרים אחרים שבהם לא אוכלים? עיקר מצוות ההדלקה היא בחדר שבו אוכלים, בסדר. ומה הדין במטבח? מה הדין ב... נגיד יש ספרייה, אדם רוצה לשבת סיום ללמוד, כן? האם גם שם צריכים להדליק? אומר המגן אברהם, גם שם צריך להדליק. והבעל יכול להדליק אם הוא רוצה בחדרים אחרים. יכול הבעל להדליק בחדרים אחרים? כן? רק מה? הוא לא מברך. למה הוא לא מברך? הסיבה היא, כי את החובה להדליק כבר אשתו קיימה. אשתו הדליקה, אז היא יוציאה אותו את החובה להדליק. מה שמדליקים בחדרים אחרים, כן? לפי דעת המגן אברהם, לא מברכים עליהם. אז הבעל יכול להדליק בחדרים אחרים, אם הוא רוצה להיות שותף יותר בהדלקת נרות שבת. אומר הרב פעלים, גאון עוזנו ותפארתנו, שאם הבעל מדליק לפני אשתו, בחדרים האחרים, נניח הוא רוצה להדליק במטבח, אשתו מדליקה, אז אם אשתו הדליקה כבר בסלון, בחדר אוכל, מקום שכולם אוכלים, והוא מדליק אחריה במטבח, אז הוא מדליק בלי ברכה. אבל אם הוא הדליק לפני שהיא הדליקה, הוא אומר את זה גם בתורה לשמה וגם ברב פעלים, הוא צריך לברך על ההדלקה הזאת. למה? כי החובה שיהיה אור בשאר החדרים, היא חובה שמברכים עליה. אנחנו בפועל לא נוהגים ככה, אבל אם אדם ככה רוצה לנהוג, יש לו על מי לסמוך. אז מה, איך אנחנו יוצאים מדי חובה? אנחנו מסתמכים על החשמל, עוד נדבר עוד מעט בנושא החשמל, האם יוצאים מדי חובה בחשמל או לא. אבל רק להבחין ולומר, תזכרו שיש שתי מצוות, יש מצווה אחת על האדם להדליק, ומצווה שנייה, שיהיה נר דלוק בחדרים. וכאן, יש כמה דוגמאות, נקרא לכם את ה... בית או ג' בעלי בתים שאוכלים במקום אחד, אומר השולחן ערוך, יש אומרים שכל אחד מברך על מנורה שלו, ויש מגמגמים בדבר, ונכון להיזהר בספק ברכות ולא יברך אלא אחד. אומר השולחן ערוך, הלכה חשובה. אומר נניח, אומר המשנה ברורה, הדוגמה שעליה מדבר השולחן ערוך, זה סוחרים שהולכים ליריד, כן? אז הולכים ליריד כמה סוחרים, כמה סוחרים סוחרים איזה חדר אחד באכסניה, במלון, והם אוכלים שם, לא כמו היום יש חדר אוכל. אז הוא אומר, באמת כל אחד חייב להדליק. מה תגיד, אשתו מדליקה? אשתו מדליקה בבית. הוא צריך שבחדר שהוא נמצא באכסניה שיהיה אור. אז נכון ידי חובת הדלקה אשתו פתרה אותו, אבל ידי חובת האור בחדר שהוא נמצא בו, מי פתר אותו? צריך שבחדר שבו הוא נמצא באחסן יהיה אור. אז אומר השולחן ערוך, כל אחד צריך להדליק את המנורה שלו. אבל אחרי שכבר יש נר אחד דלוק, לכאורה כבר ידי חובת הדלקה האישה הוציאה, ידי חובת אור אחד הדליק, אז כל האחרים פטורים. אז נכון שלא להיזהר בספק ברכות, וכל אחד
הסתמך, כולם הסתמכו על אחד. יגידו לאחד, אתה מדליק, קח שקל, קח שקל, קח שקל, אתה מדליק לכולנו, הוא מקבל בכל אחד שקל, מדליק לכולם. ואז הרווחנו שני דברים. הרווחנו שמצד אחד יש אור בחדר שבו הם נמצאים, ומצד שני, ידע חובת הדלקה, הם קיימו את החובת ההדלקה. נקרא לכם את הלשון המשנה ברורה. ועל הירידים שמתאספים הרבה בעלי בתים בחדר אחד, והם אוכלים שם. זה לא כמו שהיום נוהגים שיש חדר אוכל במלון, אלא כמו צימר זה נקרא, כן? נמצאים בצימר, משפחה אחת או כמה משפחות, כן? אז אם משפחות, אז זה בכלל הרבה יותר פשוט, כי גם האישה וגם הבעל נמצאים. אבל פה מדבר שרק גברים נמצאים. נגיד, כמה חיילים ממילואים נמצאים באוהל אחד. כן? אז ידי חובת ההדלקה בבית, האישה עושה לכולם. אבל באוהל שבו הם נמצאים, מי פתר אותם? בחדר אוכל שבו הם אוכלים, מי פתר אותם? יש עליהם חובה. אז לפי המשנה הברורה, לפי הרמה, כל אחד יכול להדליק. למה? כי לפי הרמה, על תוספת אורה מברכים. זאת אומרת, אם בחדר אחד, אחד מהם מדליק. מטר ממנו מישהו ידליק, למרות שלא צריך, כי כבר ראשון ידליק, גם מברכים. למה? יש תוספת אור. אחר כך בא השלישי והדליק, גם בסדר. ולכן לפי דעת הרמה, אם יש כמה אורחות בבית, כולם יכולות להדליק בחדר אחד. או נגיד בבית מלון, שכולם מדליקות בחדר אוכל, כל אחת שבאה ומדליקה את הנרות שלה, יכולה לברך. אבל לפי דעת השולחן ערוך, כשמגיעות נשים לחדר אוכל ואחת כבר הדליקה, את לא יכולה יותר לברך, כי כבר הדליקו. כן? במקום שכבר מישהו אחד הדליק, אי אפשר להדליק יותר עם ברכה. אלא אם כן נגיד, זה פינה אחרת של המלוא, של החדר אוכל, שזה רחוק, שהאור הזה לא מקרין לשם. אבל אם אוכלים בחדר, יש חובה על כולם להדליק. אז נדגיש ונאמר, חיילי המילואים שנמצאים בצבא צריכים להדליק נרות שבת. אלא אם כן, הם נמצאים ב... אוהל הרי, מה שנקרא אוהל סיירים, שאז אתה לא יכול להדליק שם, וגם לא משתמשים שם באור, וגם לא צריך שיהיה שם אור, וזה גם מסוכן שיהיה שם אור. כן? אבל אם יש אוהל גדול, אוהל שצריך שיהיה שם נרות שבת, או לפחות בחדר אוכל שיהיו נרות שבת, ולנרות שבת שמברכים עליהם, אם זה בחדר אוכל, אחד מדליק לכולם. מה זה לכולם? לכל הפלוגה, לכל מי שאוכל באותו חדר אוכל. ואם זה בחדרים, אחד מהחדר מדליק לכולם. אותו דבר בחורי הישיבה. בחורים בישיבה, או בנות באולפנה, אני מדגיש ואומר, אפילו בנות מאות 14, מאות 13. בבית אנחנו נוהגים שהן לא מדליקות. לפי דעת הספרדי, לפי דעת הרבי מחב"ד, כל אישה וכל בת תדליק נרות שבת. עם ברכה. אנחנו לא נוהגים בכלל הלכה. זה מתי? זה שהיא בבית שלה. אבל כשהיא נמצאת באולפנה, או כשהבן נמצא בישיבה, הוא צריך, בפנימיה, הוא צריך להדליק נרות שבת. בין אם זה ישיבה קטנה, ובין אם זה ישיבה גדולה. עם ברכה. עם ברכה. את תגיד, כבוד הרב, לא ראינו. הרב היה אומר, לא ראינו. אין הראיה. בכל מקום שבו נמצא, גם אם יתרח בין שבי ישיבה, אחרת הוא צריך להדליק. כי חובת ההדלקה, אני חוזר ואוסבר מה הטעם, חובת ההדלקה היא כפולה. גם על הבן אדם להדליק, וגם שבמקום שבו הוא נמצא, יהיה אור דלוק. אז בין אם הוא סטודנט, ובין אם הוא בחור ישיבה, בין אם הוא חייל מילואים, בין אם הוא חייל סדיר, בין אם הוא נשוי, בין אם הוא רווק, זה בכלל לא משנה. אומר השולחן ערוך, הם צריכים להדליק, בין אם הוא סוחר, לא משנה. מה?
אסירים בבית כלא. צריכים להדליק נרות שבת? אני פעם הייתי במשטרת צפת. נכנסתי שם ממש כמה דקות לפני שבת, היה איזה משהו דחוף. אני רואה שם את היומנאי, בחור דתי יושב שם ועובד שם. אמרתי לו, אחי, איפה נרות שבת? אמר לי, אשתי מדליקה בבית. אמרתי, אשתך מדליקה בבית, זה לא פותר אותך, אחי. אתה צריך להדליק פה, בתחנה, ביומן נרות שבת. חייב מדליק נרות שבת. אין עליך פתור. למה שיהיה עליך פתור? מה תגיד לי, יש חשמל? גם בבית שלך יש חשמל. בבית אתה לא אומר, יש לי חשמל, נכון? אתה יושב שם, אתה נמצא שם, כל זמן קבלת שבת, צריך שיהיה אור. אמרתי לו, אתה יושב כל הזמן ורושם. איזה קדושת שבת אתה מרגיש, איזה אור שבת אתה מרגיש, נכנסים גנבים, פושעים, כל מיני, נכנסים, יוצאים, איזה שבת, מה שבת. אתה עושה כי אתה חייב. תשים לראות שבת, תרגיש קדושת שבת. עם ברכה, עם ברכה. ממש כך. בוודאי בחדר אוכל שבתחנת המשטרה צריך להדליק נרות שבת עם ברכה. במחנה הצבא צריך להדליק. בחדרים צריכים להדליק. אם כן, לא מרשים. ראש הישיבה אומר, אני לא מרשה. זה דבר מצוי. שאנשים אומרים, תשמע, לא מרשים להדליק נרות שבת בחדרים, שלא יהיה שם שריפה. אם לא מתירים, זה משהו אחר. אבל גם זה יש פתרון. היום זה מצוי. הרי זה לא דבר שקורה פעם אחת, זה קורה כל שבת. אז מה אנחנו עושים בחנוכה? מדליקים בתוך אקווריום, נכון? תיבת זכוכית, דבר שנמכר בזול, לא דבר יקר, דבר מצוי, דבר יפה, תדליק בתוך תיבת זכוכית. תדליק בתוך תיבת זכוכית, תקיים את המצווה כמו שצריך. שוב אני חוזר ואומר, בין בנים, בין בנות, בין ישיבה תיכונית, בין ישיבה גבוהה, בין בצבא, בין סטודנטים, בין סוחרים, בין ביריד, בין אסירים בבית סוהר, בין שוטרים בבית סוהר. כולם צריכים להדליק נרות שבת. אין בזה שום פטור. כך אומר השולחן ערוך, בחורים הולכים ללמוד חוץ לביתם, צריכים להדליק נר שבת בחדרם ולברך עליו. יש תשובה שכותב אותה בעל משנה הלכות, שאלו אותו את השאלה הזאת, והוא כותב ואומר שבמקרה כזה, אם מדליקים בחדר אוכל, יוצאים מדי חובה. למה? מכיוון שעיקר עיקר החיוב זה במקום שבו אדם אוכל, ובמקום שאדם אוכל צריכים להדליק. כך גם שמעתי מכמה ראשי ישיבות, וכנראה שהטעם הוא שהם מפחדים שידליקו בחדרם. אז יכול להיות שזה באמת סוג של פתרון, אבל זה סוג קטן של פתרון. למה זה סוג קטן של פתרון? כי בחדר אוכל שוב אחד יכול להדליק, והחובה היא על כולם. וגם בחדר אוכל, באופן אמיתי, גם בבתי מלון וגם בישיבות, מי רואה את זה? הרי יש מצווה שיהיה ניכר. כך אומר ההוא סבא לדביטו דרב יוסף, אל תדליקי לי בצהריים. אף אחד לא יבין שזה לכבוד שבת. תדליקי סמוך לשבת, כדי שיהיה ניכר כבוד שבת. איך ניכר כבוד שבת? אף אחד לא רואה את זה. אתה נמצא בחדר אוכל במלון, בפינה שם, בכניסה, יש שם שולחן עם 500 נרות, זה יפה, כולם רואים את זה וזה מכובד, אבל אתה לא אוכל לאור הנרות האלה, אין להם שום רלוונטיות לגביך. אתה בחדר, גם כן לא נהנה מהם, אין להם שום משמעות לגביך. אתה לא, זה לא כמו הבית, הנרות שבת נמצאים, או במקום שמאיר לך על השולחן, שאתה יכול ליהנות מאור הנרות. במיוחד לפי מה שכתוב, הרב מביא בהלכות שבת, מביא בשם הזוהר, שהנרות האלה מגרשות את הסיטרא אחרא.
הן מביאות אור עליון ומגרשות את הקליפות. זה אור מיוחד האור הזה. על אחת כמה וכמה שזה, אי אפשר להפסיד אור שכזה. אז את הדבר הזה צריך להזכיר אותו. ואם לא מרשים, אז הרב היה אומר להדליק בפנסים. סיפר לי פעם הרב נגרי, שהוא בא פעם לרב, אמר לו שהוא הולך להיות בשבת בבית מלון. אמר לו, תדליק עם פנס. אז כבר שאלו אותי הרבה, הרב, למה עם פנס? ממה נפשך? אם החשמל מועיל, אז למה לא החשמל של יותר טוב מפנס? פנס זה אור קטן, זה אור גדול. עדיף, אור זה. מה ההבדל? באמת, יש כלל שמתירים מדליק בחשמל. למה מדליק בחשמל? למה לא... איך... זה נשמע לנו מוזר חשמל, נכון? צריך שמן, צריך פתילה, מה החשמל? לקחת את כל התענוג של החול של נרות שבת. מה זה חשמל? זה כבר כל יום יש לנו חשמל. אז גם פנס זה נראה קצת מוזר. אבל אתם זוכרים כולכם את הסיפור על הבת של רבי חנה בן דוסה, נכון? הבת של רבי חנה בן דוסה, יום אחד הדליקה חומץ, כן? ופתאום התברר לה שהיא הדליקה עם חומץ. אז היא באה לאבא שלה. היא אומרת, אבא, חומץ. אז הוא אמר לה, מי שאמר לה שמן והדלק, יגיד לה חומץ והדלק. אנחנו כולנו מכירים את זה עוד מהגן. מי לא מכיר את הסיפור? אל רבי חנה בן דוסה. מה לפי דעתכם מדובר? אחרי שהדליקה או לפני שהדליקה? אחרי שהדליקה, אז מה? לכאורה הנר היה נכבה מיד, לא? מסתבר שהבת של רבי חנה בן דוסה גם היה לה קצת סגולות. היא מדליקה, דולק, אבל היא אומרת, וואו, זה חומץ! טוב, קרה לי נשת דקות, אני רץ אל אבא. אבא אמר, לא יש שתי דקות, יש כמה שעות. כן. אבל, ממתי יש מצווה להדליק נרות שבת בחומץ? אם מצוות הדלקת נרות שבת היא בשמן דווקא, אז מה הרווחת? היא ברכה ברכה לבטלה. אתה חייב לומר שהמצווה היא לא אכפת לי, יש שמן או יש חומץ, או מה שיהיה, העיקר שיהיה אור. אם העיקר שיהיה אור, אז מה הבא בחשמל? מכאן למדו אגב. זה לא שאני אומר לכם איזו דרשה ככה. זה הפוסקים בכלל למדו. ככה, זה המקור שלהם. יש דן בזה הרב עוזיאל, הראשון לציון, עליו השלום. דן בזה, אבל הוא כותב, חשמל זה לא טוב. למה לא טוב? הוא אומר, חשמל, אולי יהיה הפסקת חשמל. אבל זה בכלל לא בידיים שלך. כשאתה מדליק נר, אז כל השמן נמצא מול העיניים שלך, אתה מברך עליו. אתה מברך על כל השמן שעתיד לתלוק עכשיו ובעוד כמה שעות. אבל כשאתה מברך על חשמל, החשמל נמצא פה, מה שידלק בעוד זמן, הוא לא נמצא פה, נמצא בתחנת הכוח. עד שהוא יגיע לפה, ייקח קצת זמן. איך אתה יכול לברך על דבר שלא נמצא פה? יסקיל יבדי ענה לו ואמר, רגע, מה, ואם אתה שוש, נמצא ליד נהר, ואתה מברך על המים שאתה תשתה. אתה ליד הנהר, אתה מברך שהכל, שותה כל פעם קצת. אתה מברך גם על המים שיהיו בו עוד... יבואו בעוד איזה זמן, שנמצאים עכשיו במרחק 100 מטר. אתה מברך עליהם, נכון? למה? כי דעתך על כל מה שיגיע. אז אפשר גם על חשמל. אמר, לא, יש הבדל. נהר, הוא זורם. אתה יודע אבל חשמל לא בידיים שלך. בסוף זה בידיים, אם יעשו שביתה, מה? לכן הרב עליו שלום היה אומר, כמו יסקיל עבדי, אין לך בו אלא חידושו. אפשר להדליק בחשמל, אבל בפנסים. ככה זה גם ניכר. וראיתי, הרב רוזן עליו השלום, ממכון צומת, הכין פנסים מיוחדים לנרות שבת. פנס מיוחד. פנס מיוחד של נרות שבת. שיהיה ניכר שזה כבוד שבת. כמו שאמר הוא סבא לדיביטו דה רבי יוסף. לא מספיק של המדליקה. צריך למדליקה, ויהיה ניכר כבוד שבת.
אז אם אתה מדליק, אתה רוצה הולך למלון, או הולך לצבא, או הולך לא יודע לאיפה, קח איתך פנסים. והרב עליו שלום היה לו מגירה, מלא פנסים. כל מי שהולך לאיזה מלון, שיקח איתו פנס. לא פנס, אז תמצא פתרון. אתה נראה לך מוזר להדליק עם פנס, אז תדליק עם נר. אל תדליק אבל עם נר במקום שאתה לא יוצא, שבקושי יוצא בו ידי חובה. אתה מפסיד את, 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 את מצוות ההערה על ידי הנרות שבת. כן? זה צריך לשים לדבר, לדבר הזה, צריך לשים אליו לב. אבל מה שחשוב לדעת, שחלק מהברכה שאתה מברך, היא על החשמל. ויש דבר מעניין, יש הבדל בין נרות שבת, שאתה צריך שהם ידלקו עד האוכל, שתספיק ליהנות מהם, לבין נרות הבדלה. נרות הבדלה, אתה הרי מברך על שנייה, נכון? אתה עורך ברוך אתה השם, בורא, לכל המלך העולם, בורא מאורי האש, שנייה אתה נהנה מהם, מספיק, נכון? למה מספיק? כי למעשה אתה מברך לא רק עליהם, אתה מברך על כל מה שתהנה מהאש משך השבוע. אלא מה? שברכה צריכה לחול על משהו. כמו שאתה מברך המוציא לכם מן הארץ על הפרוסה הראשונה, כן? אתה מדבר, אוכל פרוסה שנייה, ועוד פעם מדבר ואוכל פרוסה שלישית, זה לא נקרא הפסק. כי בין הברכה לבין הפרוסה הראשונה לא היה הפסק. אותו דבר פה. בירכת, מהאור נהנית, דיברת, תהנה עוד שעה, נסעת באוטו, תהנה מהאש של האוטו, הגעת לבית, הדלקת את המזגן, נהיית מהאור של המזגן, וכן לזה הדרך. כל אור שהדלקת, הכל מסתמך על, על הברכה הראשונה שברכת, על בורא מאורי האש. אז אתה צריך רק ליהנות שנייה. אז היו שני צדיקים שהיו מהדרים לברך ברכת בורא מאורי האש על חשמל. אחד בדור הקודם קורא לו רב חיים אויזר גורדנסקי, ידוע באירופה, אחד מגאוני אירופה, שהיה מהדר לברך דווקא על, על, על אור חשמל. למה? אמרו לו, למה אתה עושה את זה? מה, אתה מחפש זה? הוא אומר, לא, אני רוצה שאנשים יבינו שחשמל זה אש כמו כל דבר אחר. כי היו כאלה שבתקופה ההיא, לכל הפחות, שאמרו, חשמל זה לא אש, אש זה לא חשמל. היה רוצה ככה להמחיש להם שאש וחשמל זה היינו אך, היה מברך ברכת בורא מאורי אש. ודווקא ברכת בורא מאורי אש, כי זה אמרנו, זה שנייה אחת. כך גם מספרים על רב חיים מבריסק, הגאון מבריסק, שגם כן היה ידוע כקפדן גדול, כדקדקן גדול, כמהדר גדול במצוות, הבריסק קרוב. אז גם הוא היה מהדר לברך במוצא שבת ברכת בורא מאורי אש על חשמל. הוא אומר, זה אש, על פי הלכה, זה אש. שימו לב, יש הבדל היום בין נורות להט לנורות לד. לד זה לא חשמל. לד זה חשמל, אבל זה לא להט. זה משהו אחר. נורות של פעם, שזה סליל שהוא מתלהט, זה כמו חשמל. ועליו אפשר ללכת ברכת בורא מאורי אש. נורות שהן לדים, שזה גז שעובר בו חשמל, זה אומנם מאיר, אבל על זה קשה לברך ברכת בורא מאורי האש. אבל כמו שאמרנו, על פנסים אתה יכול לברך. על פנס אתה יכול לברך. אז אני יודע שזה נשמע קצת מוזר, אבל ככה הלכה. הלכה שאפשר לברך על הדבר הזה. מה שחשוב לנו לדעת מכל הדבר הזה, שתכוון בברכה הזאת על כל אור שאתה נהנה ממנו כל השבוע כולו. כל האור. אסור לאדם ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה. אז על כוס מים הוא מברך. יש לו נוסע באוטו בתל אביב. לא יברך? איך לא יברך? הרי אם היית נוסע על חמור, זה היה לקחת לך
יום או יומיים, והגב שלך נשבר, נכון? אתה לא נוסע על חמור, אתה עולה על מכונית, תוך פחות משעה אתה נמצא בתל אביב, ומהגב שלך ישר, ושום דבר לא נשבר לך. אתה נהנית מהעולם הזה, איפה הברכה? הברכה על הנסיעה, זה ברכת בורא מיואש. ביתה הביתה, הדלקת את המזגן. נהנית, לא? היה יום חם, יהיה לך נעים. היה יום קר, יהיה לך חם. איפה הברכה? זה בורא מיואש, שברכת. ברכת בורא מיואש, גם על זה. באת לבית, הדלקת את האור. במקום ללכת לשחות שמן, למסוק זיתים, לשחות אותם, לשים אותם בתוך נר מחרס, ולשים את הפתילה ולהקיש באבנים עד שיהיה לך. אתה לחץ על הכפתור, הדלקת את זה דרך ה... יש היום שמדליקים דרך בית חכם, זה נקרא. כן? אתה מתקרב לבית, כבר הפלאפון שם לב שהתקרבת לבית, נותן הוראה, מחשב מדליק בבית, מחמם את הבית, מדליק את הדוד חימום, מדליק את החשמלים. לא תברך? לא תגיד תודה? על כוס מים אתה מברך, אז לא תברך? חייב לברך. אז יש לנו ברכה. שעשה לי כל צורכי, אתה מברך. בורא מאורש, אתה מברך. שם אתה מחבר על כל הדברים האלה. אז זה מה שהיו עושים, אמרתי, רב חיים אויזר ורב חיים מבריסק, שהיו מברכים בכוונה ברכת בורא מאורש על חשמל, שתבין על מה אתה מברך, שתבין שזה כמו אש. אבל לעיני ליל שבת אמרנו, יש לי ליל שבת אומרים שאפשר גם חשמל ממש. הרב עליו שלום היה אומר, ליל שבת שאתה מדליק, אם אתה רוצה להדליק בחשמל, רק על פנסים. ככה גם ניכר שזה לכבוד שבת, יותר ניכר לכל הפחות, וגם הכל נמצא פה. הכל נמצא פה, לא תלוי בחברת חשמל, תלוי בך. פנס זה לא לד, אנחנו מברכים על האור. אני מברך שיש לך אור, זה, הרי זה מה שנאמר שם. זה לא משנה אם אתה מדליק את זה בגז, יש מכל שמתירים גם להדליק בקירת גז. גם על זה אתה יכול לברך. מי אמר צריך שמן? אין דין שמן. הגמרא אומרת שם, במדליקים יש שם הגמרא, דיון שלהם, מהם השמנים המותרים ומהם הפתילות המותרות. יש שם רשימה ארוכה של פתילות ורשימה ארוכה של שמנים שאפשר להדליק בהם. אין שום, שום, שום חובה להדליק דווקא בשמן זית. גם נפט לכתחילה היה מותר אם לא שהיה לו ריח רע. הכל, הגמרא אומרת שם, כל מה שאתה יכול להדליק, שלא ייווצר מצב של ריח רע, שאתה תניחן ותצא, או שלא, זה לא פתילה שהיא מהבהבת שלה, אולי תתה אותה, וזה לא דבר שקופץ, אנחנו לא מכירים את זה ברוך השם, אבל אם השמן הוא לא טוב, או נגיד שמן, שמן שמורבב עם מים, אז הוא מדי פעם קופץ, כן? אז זה עלול להדליק את המפה, זה לא, אלה שמנים שאסור איתם להדליק. אבל שמנים שלא, שאין בהם חשש, שאתה נהנה מהם, שלא מטריחים אותך, מותר. זאת אומרת, אין דין דווקא בשמן זית. יש דין שיהיה שלום בית, שיהיה אור בבית, שיהיה... אז אם זה הדין שיהיה אור בבית, אז כל דבר יכול להיות. אבל מה שיהיה ניכר שזה לכבוד... לכבוד... מה? הבדלה, אתה אומר בורא מאורע אש. אתה אומר אש, צריך להיות אש. פה אין לך מצווה של אש דווקא, יש מצווה של אור. מה לגבי הברכה, לפני או אחרי? זו שאלה נפוצה. אז הרב תמיד היה אומר, תלוי. אשכנזים נוהגים לברך אחרי, אבל לא רק אשכנזים. גם בעל הבן איש חי כותב שהמנהג שלנו לברך אחרי. וכל פעם שהיו שואלים את הרב לברך לפני או לברך אחרי, אומר, מה אמא שלך עשתה, תעשה גם אתה. מה אמא שלך עשתה? תשאל אותה. אז כל אחד שואל את אמא שלו, מה, היא תמיד תברך את אחרי.
תמשיך כמו שאמא שלך עשתה. לברך אחרי? למה לברך אחרי? מכיוון שיש, האמת היא שברוב הפעמים שאנחנו מברכים על מצווה, אנחנו מברכים אחרי. למה? רוב הפעמים שאתה מברך, נטילת ידיים, אתה מברך אחרי, לא לפני, נכון? למה אתה מברך מטילת ידיים אחרי? כי אתה אומר, עדיף לי לברך את הברכה כשידיים שלי נקיות, כשידיים שלי טהורות. אז זה נקרא מספיק עובר לעשייתן. אז נכון, אנחנו מברכים הרבה ברכות, אבל ברכות המצוות זה כל יום אתה מברך. על אולב אתה מברך פעם בשנה, או שבע פעמים בשנה. אבל הברכה הזאת של נטילת ידיים, זה רוב הפעמים שאתה מברך, כן? בין אם זה לאוכל, בין אם זה בבוקר שאתה קם מהשינה, ואתה מברך אחרי. מברך אחרי, למה? כי יש עדיפות לברכה אחרי שתברך עם ידיים טהורות. אותו דבר לגבי הברכה של קבלת שבת, מכיוון שאנחנו יודעים שבהדלקת הנרות, אנחנו זוכים להארת השבת. הגמרא אומרת, מי שמדליק נרות זוכה לבנים של תלמידי חכמים, דיברנו על זה לפני כמה שבתות, כמה שבועות, שיש בהדלקת הנרות הרבה מעלות. הגמרא והסיפורים על זה, כמה שזה מועיל. זאת אומרת, האור הזה זה לא רק אור של שמונע נפילה מחפצים שזרוקים על הרצפה. יש לו אור הזה גם סגולות רוחניות, גם סגולות עתידיות, גם סגולות על חינוך הילדים. יש באור הזה הרבה ברכה. עדיף לנו לברך את הברכה של קבלת שבת כשהנר הזה דולק. ובמיוחד שיש גם סיבה הלכתית. כשהסיבה הלכתית היא שכשהאישה מברכת היא מקבלת שבת. ואם היא כבר קיבלה שבת, איך תדליק? מה תגיד? היא תכוון בדעתה שהיא מברכת ולא מכוונת לקבל שבת עד שהיא תדליק. חצי יכוונו, חצי לא יכוונו. כדי שלא יהיה בנושא הזה ספק, כל תעשה כמו מטילת ידיים. קודם כל מבטאים, אחר כך מברכים. אז למעשה מי שמסתכל היום, רוב העם ישראל ככה עושה. רוב עם ישראל קודם כל מדליק, אחר כך מברך. כי ככה עושים כל האשכנזים וככה עושים כל הנשים היו בדור הקודם ככה עשו, וכל מי שממשיך אותם ככה עושה, כל מי שנק לפי הבן איש חי ככה עושה, אז יש 3/4 מעם ישראל ככה. גם מותר שיהיה דעות שונות, הכל בסדר. להתחייב בברכה מספיק אחד מהטעמים. מספיק או טעם אחד שמוטל עליו, כן? ולכן אמרנו, אפילו אם יש בבית חשמל דולק, אז הוא מחבר אותו ומדליק אותו, כך כותב הרמ"א, מחבר אותו ומדליק אותו ומברך. אז למרות שכבר יש חשמל, אין צורך, אבל כדי שיהיה הטעם של חובת ההדלקה שמוזלת אליך, אתה מדליק ומברך. וגם הטעם השני, שיהיה אור. גם אם האישה מדליקה ומוציאה אותך ידי חובה, ואתה לא נמצא באותו חדר, אתה נמצא במילואים, גם אתה מדליק ומברך. זאת אומרת, כל אחד מהטעמים הוא מספיק בשביל להדליק ולברך. אבל הדלקה בחדרים האחרים, רק כאשר מצטרפים שני טעמים. זאת אומרת, אם אתה מדליק בחדר אחר, אז כבר אמרנו מקודם, אם הבעל מדליק בחדרים אחרים, אחרי שאשתו מדליקה, הוא לא מברך, אבל אם באים זוגות אחרים, שגרים באותו בית, ומדליקים בחדרים אחרים, הם מדליקים ומברכים, כי אז מצטרפים פה, שוב, הטעם של חובה שמוטל עליהם, אם הטעם שבחדר הזה צריך שגם יהיה אור, אז נכון שהטעם שבחדר הזה גם צריך אור, על זה לא מברכים, אבל הטעם שהם חובת גברה, חובה שמוטלת עליהם להדליק, על זה כן צריך. ולכן הם, כשמדליקים בחדר אחר, הם מברכים. ולכן אם מגיעים כמה אורחים לבית אחד, אז אם הם, שוב, זה תלוי באישה המדליקה, לא תלוי בעלת הבית, כן? שאצלנו בבית, יש חלק מהקלות ספרדיות, חלק מהקלות אשכנזיות. אז אשתי מדליקה בסלון,
הקלות הספרדיות מחפשות כל אחת חדר אחר להדליק, והקלות אשכנזיות מדליקות לידה. לא תלוי בה, תלוי בהם. זה תלוי במנהג. גם פה עדיף שידליקו קצת ליד. אז אתה מרוויח את כל השיטות. זאת אומרת, אל תדליקי ממש באותה פינה שהיא מדליקה בסלון, לך לפינה אחרת בסלון שתדליק שם. אז מרוויחים את כל הדעות. אבל שוב, גם בנושאים האלה, טעם אחד זה מספיק. טעם אחד שאתה אומר, או חובת גברה, או שבחדר שאתה אוכל שם יהיה דלוק, זה כל אחד מהטעמים האלה מספיק כדי לחייב הדלקה. בחדרים האחרים, רק אם זה מצטרף לחובת גברה, אז מברכים. אם לא, לא מברכים. בתי מלון, זה צרה צרורה. אל תלכו למלון בשבת. או תיקחו את הנרות של מכון צומת, הפנסים של מכון צומת. או שתבקשו לבוא, או שתבוא עם הקבר ותבקשו יותר מיוחד. זה באמת צרה צרורה בבתי מלון. זה ממש בעיה גדולה. אבל אגב, למשל, אם ההורים הולכים לבית מלון, והילדים נשארים בבית, חייבים להדליק עם ברכה. והם לא פותרים את ההורים. צריך לדעת את זה. חייבים להדליק עם ברכה, והם לא פותרים את ההורים. בית מלון של עבודה עם פנסים. בית מלון עם פנסים, במילואים עם פנסים. אמרנו, במשטרה צריכים להדליק עם אפשר עם פנסים. עדיף עם נרות, אבל עדיף עם נרות שיהיה ניכר, שכל מי שיש, מה קרה? שבת היום. שונה מחנוכה, נכון. נכון, שונה מחנוכה. טוב שהדגשת, שונה מחנוכה. במשטרה, אמרתי לכם, אם היומנאי מדליק נרות במשרד שלו שהוא מקבל, נרות, מדליק עם ברכה. מדליק עם ברכה. לא רק יומנאי, קצין נמצא במשרד שלו. כן? הוא עכשיו במילואים, הוא נמצא, הוא צריך להיות על עמדת הקשר, כן? חייל נמצא בצבא, הוא עכשיו נמצא בחדר קשר. חייב להיות בהזנה על הכל. תדליק נרות שבת שם. שם אתה נמצא, שם נדליק נרות שבת. שם נדליק נרות שבת. אני יודע שהדברים האלה, כבוד הרב, זה שלא עשינו עד היום, זה לא הוכחה. זה הלכה ברורה בשולחן ערוך, אין על זה שום שאלה, אין על זה מחלוקת, אין על זה מחלוקת ספרדים ואשכנזים, אין, לפי כל הדעות ככה הלכה. זה הלכה פסוקה. אלא מה, יש דעה שאומרת שבצבא אפשר להסתמך לחדר אוכל. אבל זה כולה. אם אתה לא בחדר אוכל, אם אתה נמצא ביומן, אתה נמצא בחדר קשר, אתה נמצא בתצפיתניות בצבא. נמצאות מול המסכים, צריכות להדליק נרות שבת, בחדר תצפית. תגיד, אנחנו כל היום על המקלדת, מה זה קשור? לא פותר אתכם. לא פותר אתכם. אדם נמצא במדע. קונן במדע, נמצא בתחנה. המפתחות של האמבולנס בידיים שלו. כן? זה לא משנה. אתה צריך להדליק שם נרות שבת. ביומן, אתה צריך להדליק נרות שבת. במקום שבו אתה נמצא. אבל לא, מה לרוץ רחוק לאנשים אחרים? אנחנו, הבנים שלנו, הבנות שלנו, צריכים לדעת להדליק נרות שבת במקום שבו הם נמצאים. כן. שאלה חשובה, האם ההדלקה חייבת להיות במקום שבו אתה אוכל? עיקר חובת ההדלקה במקום שבו אתה אוכל. אבל כשיש במקום, יש חשש בנושא הזה, נגיד בסוכה למשל, אם יש חשש שריפה בסוכה, אז ידליק את הנרות במקום שהוא ייהנה ממנו. זאת אומרת, אם הוא לא נהנה מההדלקה, הוא לא יכול לברך. למשל, אנשים הולכים לאכול בבית של חברים שלהם, וחוזרים יותר מאוחר. כן? אז האישה יכולה לברך על הנרות שמדליקה בבית שלה. כן? בתנאי שהנרות שהיא שמה הם נרות מספיק גדולים שיהיו דולקים עד שהיא תחזור. ואז זה לא במקום שבו הם אוכלים, כי במקום שבו הם אוכלים
אותה בעלת בית שעירכה אותה מדליקה, אבל היא יצאה ידי חובת ההדלקה שלה, חובת גברה, בזה שהדליקה בבית שלה, והנרות דלקו, והיא, או היא או בעלה, נהנו מהנרות אלה כשהם חזרו. אם הם נהנו קודם לכן, אם זה שבת, כן. זאת אומרת, הרי הבעל יצא מהבית לפניה. נכון? הוא יצא לתפיית מנחה וערבית. אז הוא בפועל לא נהנה מנרות שבת. אבל אם הנה, היא נשארה, וכגון שהמרחק מן שני הבתים הוא מרחק קטן, והיא נהנתה מנרות השבת כשכבר היה שבת, אז היא יצאה את החובה, זאת אומרת, הנרות עשו את פעולתם, לא הדליקו אותם סתם בשביל להדליק את, להעיר נרות חדרים ריקים, אלא להעיר חדרים שבהם יש אנשים, אז זה בסדר. שנייה. נהנתה מנרות שבת, זה כמו, נהנתה מנרות שבת. זה לא, היא נהנתה, ספגה את האור שלהם, הנשמה שלה התקדשה, לא יודע מה שתגיד, הכל בסדר. זה העיקר נהנתה מנרות שבת, אז זה לא היה לשב. זה, אין בזה שום, אין בזה... זהו, כתוב שמי שזהיר בנרות שבת זוכה לבנים תלמידי חכמים. יהי רצון שהעיסוק בהלכות נרות שבת יעלה כאילו הדלקנו נרות שבת ותזכו כולכם את בנים תלמידי חכמים. אנחנו את השיעור הזה מקדישים לא נשמת רחלה בת זמירה דרוק שערב 28 שנים להירצחה, שלום חי בן גמרה. הרב יצחק בן משה, ולהופעת ציון בן מתנה, משה מוריס בן חביבה, אסתר יוכבת בת רזל, פולארד, שיהיה להם רפואה שלמה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה, ולא שנאמר, ה' חפץ למען צדקו, ודין תורה ויעדים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן.